כרגע אחרי שיצרנו חשבון, בואו נחבר את האייפון עם כבל ה-USB אל המחשב, נפעיל את האייטונס. שלי כבר פחות או יותר מכוון, אני מניח שאתם תצטרכו באיזשהו מקום להגדיר. הוא יפתח לכם מסך קצת שונה, יבקש מכם שם, יש שם וי קטן לסמן האם לסנקרן את האפליקציות בצורה אוטומטית, תבחרו שלא. כרגע קפצה לי הודעה, הוא אומר לי שבעצם יש גרסה חדשה לאייפון 435, האם אני רוצה להוריד ולעדכן, להוריד בלבד או לבטל. אנחנו כמובן שנבטל את זה, אחרת זה ידפוק את הפריצה. כל עדכון גרסה מוציא את הפריצה, לא תוכלו להוריד כלום בחינם, לא לעשות את זה. להיזהר, כמו באמת ב7,000 עיניים. אני אסמן do not ask me again, cancel. כרגע מה שאני עושה בעצם, אני עומד על האייפון עצמו. אוקיי? מה שחשוב פה לעשות בעצם, שתי הפעולות הכי חשובות. קודם כל אנחנו נעשה קליק ימני בקאפ. כרגע הוא מגבה את המכשיר. מה זה מגבה את המכשיר? הוא מגבה את כל התכנים, זאת אומרת, הוא לא מגבה אפליקציות, מה שהוא מגבה בעצם זה אנשי קשר, תמונות שצילמתם, כל ההגדרות של אימיילים, הגדרות של האייקונים, זאת אומרת של האפליקציות, של תיקיות, איך הכל מסודר. מומלץ לעשות את זה אחת לשבוע לפחות. אנחנו ניתן לו לסיים, כמו שאתם רואים למעלה זה מתקדם לאט לאט. ניתן לו לסיים את הכל ונמשיך לשלב הבא. אוקיי, כרגע הוא מסיים את הגיבוי. לפעמים זה נעלם למעלה ולא רואים כלום. יש פה מעין, פה, איפה שאני עומד עם העכבר, יש גלגל מסתובב. עכשיו אני מתחיל בפעולה הארוכה יותר. מה שאני צריך לעשות זה להעביר את האפליקציות לאייטונס. כל מה שמותקן לי על המכשיר, פרוצות, לא פרוצות, אני אלחץ קליק ימני, Transfer Purchases. בעצם שתי הפעולות האלה, Backup ו-Transfer Purchases, זה שתי הדברים שאנחנו צריכים לעשות. חוץ מזה אין לנו הרבה מה לעשות עוד באייטונס, אלא אם כן אנחנו רוצים להכניס סרטים ומוזיקה, וזה כבר בשלב הבא. אנחנו נלחץ כרגע קליק ימני, שוב, קליק ימני, Transfer Purchases, שימו לב למעלה מה קורה, הוא מתחיל, שימו לב פה, איפה שאני עומד עם העכבר, עוד מעט תתפתח תיקייה של אפס. אוקיי, turn on automatic downloads, not now. הוא רוצה לאפשר לי אפשרות להוריד בצורה אוטומטית אפליקציות שהורדו מהאפסטור, כל מיני עדכונים, אני לא רוצה. הנה התיקייה שעליה דיברתי, אפס. כרגע מה שאתם רואים למעלה בעצם, זה כל האפליקציות שעוברות מהאייפון אל האייטונס. זה עובר אל המחשב, זה בעצם יוצר גיבוי במחשב, והנה הגלגל המסתובב, מה שדיברתי. שימו לב פה מעל העכבר. תכף תראו איך האפליקציות מתחילות להתמלות פה, מכל הסוגים, כל מה שמותקן על המכשיר. אצלי מותקן די הרבה, בסביבות 100 אפליקציות, אבל אצלכם אני מניח שאין עדיין הרבה דברים. שימו לב למטה, זה אפליקציות ששייכות לאייפון ולאייפוד. למעלה זה מה ששייך לאייפון, אייפוד ואייפד, זה אפליקציות אוניברסליות כאלה. ובאמת הוא מגבה לנו, הנה, הוא מתחיל לגבות את כל האפליקציות. משהו מאוד חשוב, מה שנמצא פה באזור, כל האזור הזה בעצם שייך לאייפון. מה שנמצא פה זה מה שיושב בתוך המחשב, אם זה מיוזיק, אם זה אפס, כל הדברים האלה. אנחנו ניתן לו כרגע לסיים את התהליך. חשוב לציין עוד משהו אחד. היה והוא לא מעביר לכם את האפליקציות הפרוצות, והוא מתחיל להעביר רק אפליקציות שבעצם נרכשו באפסטור, מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לאפסטור, להוריד אפליקציה אחת בחינם, לא משנה מה, סתם תבחרו באקראי, בין אם זה סקייפ, בין אם זה יד 2, בין אם זה כל דבר שתרצו, כמו הטריוויה שהורדתי, לא משנה מה. אחרי זה תיכנסו לאינסטולוס, תורידו עוד אפליקציה, תתקינו אותה, ואז תעשו שוב פעם קליק ימני, וטוב, אני כרגע לא יכול, אבל Transfer Purchases, אוקיי? ובעצם מה שזה עושה, זה יפתח לכם את האופציה, שוב, להכניס את כל האפליקציות הפרוצות, ואת שתי הדברים האלה חשוב מאוד שתעשו, לפני שאתם מתחילים לעבוד עם אייטונס, לפני שאתם מתחילים להכניס שירים. אם לא תעשו את זה, ברגע שתעשו סינכרון של השירים, אז בעצם לא תוכלו יותר לעשות, כל האפליקציות שיש לכם יימחקו. פשוט הכל יימחק וכל האפליקציות הפרוצות, וחבל. אז זה כללי חובה. טרנספר פורצ' קליק ימני. שוב אני חוזר על זה שיהיה ברור. קליק ימני טרנספר פורצ'סס.
אחרי זה קליק ימני בקאפ, שתי הדברים האלה וגמרתם עניין, אתם מגובים, הכל בסדר. זה פחות או יותר מה שאתם צריכים לעשות. אוקיי, כעת סיימנו. מה שבעצם אנחנו יכולים לראות, אם ניגש לאפס, יש לי בסביבות 100 אפליקציות, כל האפליקציות מגובות, כל האפליקציות גובו בהצלחה באייטונס, באמת הכל, כולל הכל, ויש לנו גיבוי. שלב הבא שאנחנו צריכים לעשות זה לעמוד על המכשיר, לגשת למעלה לאפס, חובה לעשות את זה, חובה, זה כל הדברים האלה, חלק מהם לפחות אנחנו עושים פעם אחת. ניגשנו לאפס, ללשונית אפס, מן הסתם אם אנחנו עומדים על האייפון, כל הלשוניות האלה קשורות לאייפון, זה בשביל לסנקרן תמונות, סרטים, מוזיקה, אפליקציות וכל מה שצריך. אנחנו נסמן את סינק אפס, ולצערי הרב אנחנו חייבים לעבור אפילו עם המקלדת והמקש הארוך ולסמן את כל האפליקציות, אין ברירה, חד פעמי אנחנו חייבים לעשות את זה, אחרת, הנה שימו לב איך הוא ממלא את האייפון חזרה, שימו לב בצד ימין על השורות איך הן הולכות ומתמלות, חייבים לסנקרן את הכל, פשוט לסמן את הכל, אין ברירה, חייבים לעשות את זה פעם אחת. אוקיי, אני אמשיך. אוקיי, כרגע סימנתי את הכל, מה שאני אעשה זה apply בצד ימין למטה, זה תהליך שעושים אחת ולתמיד. ניתן לו לעשות את מה שהוא צריך לעשות למעלה. על האייפון כרגע מופיע שמתבצע סינכרון, זה בסדר, אנחנו פשוט חייבים לעשות את זה. אוקיי, פה הוא שואל איזה שאלה, אנחנו נגיד לו no thanks, זה בעצם לתת חוות דעת, זה לא משהו רציני. כרגע הוא עובד, שימו לב פה, הוא מסתובב, זהו, כרגע הכל, זהו, הוא סיים. מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו, עכשיו בעצם הגדרנו את כל מה שצריך להגדיר באייטונס מבחינת אפליקציות שלא יימחקו. השלב הבא זה, אתם בוודאי רוצים לשים מוזיקה במכשיר. עכשיו אחרי שעשינו את הכל, הכל מוכן, ניגש למיוזיק, אנחנו נוסיף תקייה קטנה, File, Add Folder to Library, נלך לאיפה שהשירים שלי, נלך לפה, וניקח נגיד את ליידי גגה, Select Folder. אם אתם תשימו לב, שאם אני לוחץ על מיוזיק למעלה, הנה השירים. בעצם אמרנו שכל מה שבעצם למעלה זה ה-library, זה מה שקשור לספרייה, נגיד האפסים, מה שהעברנו זה פה בתוך האייטונס, movies, music. אנחנו ניגש שוב לאייפון, נלחץ על sync music, apply, ושימו לב מה קורה למעלה. הוא נותן לו גיבוי אוטומטי, וברגע שהוא יסיים את הגיבוי הוא אמור להכניס 3 שירים לתוך המכשיר. כתוב פה למטה אודיו 0.02 ג'יגה בייט. הנה, בואו ניתן לגיבוי להסתיים, אני מקווה שזה ילך מהר. הנה, הלך צ'יק צ'ק. ועכשיו בגלל שקודם סימנו את האפסים, אז מה שקורה בעצם הוא לא ימחק את האפליקציות. הנה, הוא מכניס את השירים והוא סיים. הוא סיים. זה הכל. כרגע הנה, יש לנו אודיו במכשיר, ואנחנו נראה איך זה עובד. אוקיי, כרגע מה שנשאר לנו לעשות, ניגש לאפליקציית האייפוד. זו אותה אפליקציה שאני מזיז למעלה ולמטה. זאת אפליקציית האייפוד, כאן הוא מנגן שירים וסרטים. נפתח אותה. הכנסנו את ליידי גגה, בואו נראה שזה באמת נמצא כאן. כן, הנה 3 שירים שהכנסתי. נפעיל את זה. זה עובד. נעבור. הנה כל השירים כאן. וזהו, זה בערך כל הסיפור. יש לנו שירים במכשיר, וזאת היא שיטת העבודה.